מזג האוויר הסוער הפוקד את אזורנו החל כבר בשעות הבוקר לתת את אותותיו. בנהריה הוצפו שני רחובות, רכב של מורה לנהיגה נתקע בזמן שיעור עם תלמידה, והשניים חולצו בידי שירותי הכיבוי וההצלה בלא פגע. נהריה חוצה נחל הגעתון, כמובן בצד הצפוני שלה נמצא עוד מובל שר, נחל שר, שמנקז אליו את כל המים שמגיעים מכיוון 100 הערים במזרח בדרכם אל הים. אז זה אתגר לא פשוט מבחינת העיר להתמודד עם זה. ברשויות המקומיות והאזורים המועדים, בעיקר לאורך מישור החוף, נערכו כל היום לטפל בהצפות ובתקלות שיגיעו עם מזג האוויר החורפי. בנוסף, נערכים להתמודד עם רוחות חזקות במיוחד, שכבר הורגשו במהלך היום, וצופים שיתחזקו אף יותר. נמל חיפה סגר את שעריו לפריקת אוניות בשל הגלים הגבוהים בים. גם מסדר הכנפיים של בוגרי קורס טייס התקיים במקום סגור ללא מטס. לצד הנזקים היו היום גם חדשות מסמכות יותר. שלג החל לרדת בפעם הראשונה השנה באתר החרמון, מעט מאוחר לעומת שנים קודמות. נר רביעי של חנוכה, חג חנוכה שמח, קריסמס גם, ולכבוד החגים קיבלנו שלג ראשון באתר החרמון. אני נמצאת כרגע במפלס התחתון, כמו שאתם רואים, יורד כאן שלג. אנחנו מאוד מקווים שיהיה לנו חג שמח ושלג לרוב. צפוי שמזג האוויר החורפי יימשך אל תוך סוף השבוע, ולכן הערכה שפתיחת האתר למבקרים תהיה רק בשבוע הבא.